אז מה, קורה כשהתוכנית פשוט קורסת, כשכל האימונים, כל מה שעברנו, פשוט לא רלוונטי ברגע האמת. מסתבר שלפעמים מה שמציל את המצב הוא לא מה ששיננו בעל פה, אלא משהו אחר לגמרי, משהו הרבה יותר עמוק. ובדיוק בנקודה כזאת, על סף אסון, מתחיל הסיפור שלנו. טוב, בואו נדמיין רגע חוף ים. יום רגיל לחלוטין. שמש, גלים, הכל רגוע. אבל אז, פתאום, משהו במרחק תופס את העין. איזושהי תנועה מוזרה. וברגע אחד, כל השלווה הזאת פשוט מתנפצת לרסיסים. מה עושים במצב שהוא בלתי אפשרי? זו שאלה, אתם יודעים, שאף אחד מאיתנו לא באמת רוצה להתמודד איתה. אבל כשהיא מגיעה, כשאין ברירה, פשוט אין זמן לחשוב. יש רק אינסטינקט, יש הכשרה, ויש מה שיש לנו בפנים. והמבט מיד ננעל על דמות במים. מישהו שמנופף בידיים. אין צעקות, שום דבר כזה, רק תנועה נואשת. הים, שהיה כל כך רגוע לפני רגע, הופך פתאום לזירת מאבק. והזרם חזק, הוא מושך החוצה חזק. וזה בדיוק הרגע שהראש מתחיל לעבוד, על טורבו. חישוב הסיכונים הוא מיידי. להיכנס למים כאלה, לזרם כזה כדי להציל מישהו, זה אימור. אימור מסוכן מאוד שבו, במקום טובע אחד, יכולים להיות שניים. ובכל זאת, למרות הסיכון, למרות הפחד, יש איזו הבנה עמוקה יותר שצפה ועולה, שהבחירה באיזשהו מקום כבר נעשתה, שפשוט אי אפשר לעמוד מנגד, חייבים לקפוץ למים. אוקיי, אז אחרי שקופצים למים, כאן הסיפור מקבל תפנית ממש מעניינת, כי זה הרגע שבו האימון הסטנדרטי כמעט והופך למלכודת מוות. ומה שמציל את המצב, זה ארגז כלים שאף אחד לא ציפה לו. תראו, הבעיה הכי גדולה בחילוץ כזה היא לאו דווקא המים, היא הפאניקה. אדם שטובע נמצא באימה מוחלטת, והוא יחז בכל דבר, כולל במציל, וימשוך את שניכם למטה. פתאום כל טכניקות החילוץ שלומדים בקורס, אתם יודעים, תפוס אותו ככה, תגרור אותו משם, זה פשוט לא עובד. זה חסר תועלת כשצד השני נלחם בך מתוך פאניקה תאורה. ואז במקום להסתער קדימה, נזרקת להעביר פקודה. זו פקודה שנשמעת וואו, היא נשמעת קשוחה, אפילו אכזרית. אבל המטרה שלה היא לא להעניש. המטרה שלה היא משהו אחר לגמרי. לחתוך דרך מסך הפאניקה בפעולה אחת שהיא פשוטה וחד משמעית. ובאופן פשוט מדהים, זה עבד. הוא ציית מיד. הפאניקה נשברה, הוא התחיל לצוף והחילוץ הצליח. אבל רגע, זאת השאלה האמיתית, לא? למה זה עבד? מה גרם לפקודה הזאת להצליח איפה שכוח פיזי היה כנראה נכשל? ובכן, התשובה חושפת שני עקרונות מנטליים ממש חזקים. אוקיי, אז הכלי הראשון נקרא חמלה אסרטיבית. וכן, זה נשמע קצת כמו ניגוד, נכון? חמלה ואסרטיביות, אבל פה בדיוק הנקודה הגאונית. הפקודה לא התמקדה בכל מה שהוא לא יכול לעשות כרגע, אלא בדבר האחד הפשוט שהוא כן היה מסוגל לעשות, פשוט לצוף. זאת לא הייתה קשיחות לשם הקשיחות, ממש לא. זו הייתה תקשורת סופר ישירה שנבעה מהבנה אמיתית ועמוקה של המצב שלו. והכלי השני, טוב, הוא אפילו יותר מפתיע. קוראים לו אגואיזם חברתי. כן, זה נשמע רע, אני יודע, אבל תחשבו על זה רגע, כמו על ההנחיות הבטיחות במטוס. מה תמיד אומרים לנו? לשים את מסכת החמצן קודם כל על עצמנו. למה? כי כדי לעזור לאחרים, קודם כל צריך לוודא שאנחנו בעצמנו לא הופכים לחלק מהבעיה. הדרישה מהטובע לצוף לא באה מהנוחיות, היא באה מההבנה שהדרך היחידה להציל אותו היא להבטיח קודם כל את היכולת שלי לתפקד כמציל. אוקיי, אז שני העקרונות המדהימים האלה, חמלה אסרטיבית ואגואיזם חברתי, הם לא סתם טריקים ששולפים מהשרביל. הם חלק מפילוסופיה שלמה, דרך חשיבה רחבה יותר להתמודדות עם אתגרים. פילוסופיה שמעדיפה גמישות על פני כוח נוקשה, וקוראים לה הדרך הרכה. יש משל מוכר שממחיש את זה פשוט בצורה גאונית. דמיינו עץ ארז חזק, קשיח, סמל של כוח. הוא מנסה לעמוד זקוף מול שערה אדירה ונלחם בה, ובסוף הוא נשבר. ועכשיו תחשבו על קנה הבמבוק הדקיק. הוא לא נלחם, הוא מתכופף עם הרוח, הוא זורם איתה. ובסוף השערה הוא עדיין עומד. זה מראה שכוח אמיתי הוא לא קשיחות, הוא יכולת הסתגלות. זה בדיוק העיקרון שמאחורי אמוניות לחימה כמו ג'ודו, שפירושו אגב הדרך העדינה. או אפילו בספורט כמו גלישת גלים, הגולש לא מנסה לעצור את הגל, נכון? הוא רותם את הכוח העצום של הגל לטובתו. בג'ודו לא מתנגדים בכוח ליריב, אלא משתמשים בתנופה שלו נגדו. זו חשיבה שמאמנת אותנו לא לפתור בעיה ספציפית אחת, אלא לפתח את היכולת הכללית, לזרום עם כל מצב שניקלה אליו. טוב, אז זה הכל נשמע נהדר ברמה הפילוסופית, אבל השאלה היא, איך מפתחים את השריר המנטלי הזה? איך בתכלס מתאמנים להיות יותר כמו הבמבוק ופחות כמו הארז? יאללה, בואו נצלול לשני כלים פרקטיים שאפשר להתחיל ליישם כדי לבנות את הגמישות המחשבתית הזאת.
כלי מספר 1 מטפל באחד הרגשות הכי בסיסיים שיש, פחד. בואו ניקח דוגמה קלאסית, פחד קהל. הלב דופק, הידיים מזיעות, הכל רועד. מוכר? אז שיטת השרביט מציעה דרך ממש אלגנטית לנטרל את כל העסק הזה. אז איך זה עובד? הרעיון הוא פשוט. במקום שהפוקוס יהיה עלינו, על איך אנחנו נראים, איך אנחנו נשמעים, והפחד מה יגידו, מעבירים את כל תשומת הלב למשהו חיצוני, לשרביט. השרביט הזה הוא הרעיון, הוא המסר, הוא המוצר, הוא הדבר החשוב באמת. ופתאום זה כבר לא עלינו, אנחנו רק השליחים. האגו יוצא מהמשוואה, תחושת הסיכון האישי יורדת, והחרדה היא פשוט מתחילה להתפוגג. ועכשיו לכלי השני שהוא קלאסיקה אמיתית בת אלפי שנים, אבל רלוונטי היום אולי יותר מתמיד. אנחנו מדברים על הרטוריקה של אריסטו. וזה בעצם, תחשבו על זה, תוכנית אב לתקשורת שמצליחה. בכל מצב, ממשבר בים ועד לפגישת זום חשובה. אז אריסטו זיהה 3 מרכיבים שחייבים לעבוד ביחד כדי שמסר יעבור. הראשון זה אתוס, כלומר האמינות והסמכות. למה שבכלל יקשיבו לי? מה הופך אותי לבר סמכה? השני זה פתוס, החיבור הרגשי. למה שיהיה להם אכפת ממה שאני אומר? צריך לגעת להם ברגש. והשלישי זה לוגוס, ההיגיון. הטיעון עצמו חייב להיות מסודר, הגיוני, משכנע. כשכל השלושה האלה עובדים בסינרגיה, התקשורת שלנו הופכת להיות חזקה בטירוף, והיא יכולה לחתוך דרך כל רעש, כל בלבול וכל פאניקה. אז כשאנחנו מחברים את כל החלקים של הפאזל, מהסיפור הדרמטי בים, דרך הפילוסופיה של הבמבוק הגמיש ועד לכלים הפרקטיים האלה, מתחילה להתגלות תמונה ממש ברורה. והתמונה היא שיש הבדל עצום, הבדל מהותי, בין אימון ספציפי לבין אימון כללי. תחשבו על זה ככה, אימון ספציפי זה כמו ללמוד תסריט למחזה. זה מכין אותנו מעולה, אבל רק לתרחיש אחד ויחיד. ומה קורה כשהשחקן השני שוכח את השורות שלו, או שהבמה קורסת, כשהמציאות מאלתרת? אימון כללי, לעומת זאת, זה כמו ללמוד את עקרונות התיאטרון. זה לא נותן תסריט, זה נותן את הכלים לאלתר, להגיב לכל מצב, ידוע או לא ידוע. זה מה שבונה חוסן אמיתי. וזו באמת הנקודה הכי חשובה כאן. אי אפשר, פשוט אי אפשר להתכונן מראש לכל סערה אפשרית. אין דבר כזה. אבל אפשר לבנות ספינה חזקה וגמישה, כזו שיודעת לעמוד בכל סערה שתבוא. מוכנות אמיתית היא לא קלסר עבה של תוכניות מגירה. היא ארגז כלים פנימי, ארגז שמלא בעקרונות, בחוסן ובגמישות, שמאפשר לנו פשוט לאלתר את הפתרון המדויק ברגע האמת. וכל זה מוביל אותנו לשאלה אחרונה, שאלה שתישאר איתנו. אם המיומנויות הכי קריטיות שלנו הן אלו שעוזרות לנו להתמודד עם הלא נודע, עם הבלתי צפוי, אז אולי המטרה שלנו היא לא רק לתרגל עוד ועוד תרחישים ספציפיים, אלא לתרגל את הדבר עצמו, את יכולת האלתור, את הגמישות המחשבתית? זו שאלה שבהחלט שווה להמשיך ולחשוב עליה.